תראו, נכון שהמצב לא משהו, אבל גם עכשיו יש פה איזו הזדמנות. בואו נעצור כל אחד ובשביל עצמו. נעשה איזה בדק בית פיננסי. אנחנו הרי שינינו סדרי עדיפויות. אנחנו רואים דברים שהיום פחות חשובים לנו. קח את הזמן ונראה איזה הוצאות אנחנו כבר לא רוצים להוציא. נעשה איזה תכנון על ההכנסות שצפויות לנו. מה אנחנו יכולים לוותר? מה אפילו לא יהיה אכפת לנו לוותר? יש לנו כרטיסי אשראי שסתם יושבים שם ואנחנו מוצאים עליהם כסף? בואו נחתוך. יש לנו איזה מנוי למשהו שבעצם אנחנו לא משתמשים בו? בואו נחתוך. ימים קשים, בואו נייצר לנו הצלחות קטנות.